ברשות רבנים, ראש הישיבה הרב אייל והרבנים היקרים והחשובים, שם עליכם תחיו. אנחנו נמצאים ערב בין המצרים, כמו שהזכיר ראש הישיבה, ושואלים מה העבודה הזאת לכם. זאת אומרת, מה העבודה שאנחנו צריכים לעשות בימי בין המצרים? להיות בדאון עם פנים באדמה, לספור את הרגעים, מתי כבר נוכל לשמוע מוזיקה, ומתי זה, או מה העבודה, מה צריך לעשות, כן? אז ממש כמו שהרב אמר, הרי פרשת בלעם יש בה, פרשת בלק, כן? שכל זה בתוכה פרשת בלעם, יש בתוכה שני דברים, הכי גבוה והכי נמוך. כאילו, הכי גבוה, כשהרמב״ם רוצה ללמוד הלכות מלך המשיח, ממי הוא לומד? מבלעם. דרך כוכב מיעקב וקם שבט מישראל, הוא מחץ, איך זה נשמע טוב, מחץ פעתי המואב וקרקר כל בני שת, יעני הוא רומז למואבים, דיר בלקום, כן, עוד יגיעו אליכם, וממש אתה קורא את זה, וואלה אתה מקבל כנפיים, תעף, ואתה מגיע לאיזשהו שלב הפרשה, פתאום בום כזה, אתה אומר, רגע, מה קרה פה? איך נפלתם עם בנות מדיין? איזה נפילה. 24 אלף מישראל, ועוד נשיא בית אב לשמעוני. מה זה? איזה פער. והפער הזה בא ללמד דבר, אחי ורעי, מדהים, קדוש, פלאי, נפלא, תענוג, מחייב, מה שתרצו. בסדר? מה כל הנבואות של בלעם? 1, 2, 3, 4. כולם, מהתחלה ועד סוף. 4 יש לו. הוא בא ואומר לבלק, יא חביבי, אתה רוצה לעצור את התהליך הגאולה של עם ישראל, נפלת על הראש, אין לך צ'אנס. זה סגור, זה חתום, מראש צורים הראינו, מגבעות אשורנו, זה הצור הכי מוצק שיש בהוויה. שמו של משיח נברא קודם בריאת העולם, מה אתה בא לעשות? אלוקים קרא את ים סוף, שינה סדרי בראשית, הכל בשביל לקיים את אשר קראת את אברהם ושבועתו ליצחק ויעמדי על יעקב לחוק. אין מציאות, גם פרעה לא עמד, גם הפירמידות לא הצליחו, שום דבר לא יעצור את התהליך הזה. לא איש אל ויחזב ובן אדם ויתנחם, ההוא אמר, ההוא דיבר ולא, ההוא אמר ולא יעשה, דיבר ולא יקימנה, מה אתה אלוקים, אתה חושב שהוא פוליטיקאי? מה נראה לך? הבטיח א' ועושה ב'. זה כוח עוצמתי מעין כדוגמתו, תועפות ראם לו, וירום מהגג מלכו, ותנסה מלכותו, אין קרה שחר כערי וכלבי בהקימנו, אין מצב. זה טוטלי, זה מוחלט. הגאולה זה דבר שיהיה והיא מה. אז חבל לך לנסות לעצור אותם, אין לך שום צ'אנס, שום סיכוי. אתה קורא את זה, השתבח שמו, איזה כיף, נכון? ואז בא הסיפור של בנות מדיין, ואתה אומר, איזה ברסה, טוב בוא נעבור את זה מהר, ונשכח מזה לרגע, ונשאר עם האורות של פרשת בלק. אבל לא. למה לא? הרי הקדוש ברוך הוא, כי 24 אלף, מוריי ורבותיי, זה מספר ההרוגים שיש לנו בכל מלחמות ישראל. נכון להיום. 23,900 אני חושב, משהו כזה. שלא יהיה יותר, אבל זה המספר. 24 אלף, תלמידי רבי עקיבא, 24 אלף, זה מספר מזעזע. 24 אלף, אומרים משהו, מה אומרים? מה האמירה הזאת אומרת? אומרת, נכון שהגאולה בו תבוא והימה, אבל היא עוברת בהתגברות על היצר של כל אחד ואחד מאיתנו. ואני חייב פה לומר לכם איזה משהו, את חטאי אני מזכיר היום, אז אל תדון אותי ברותחים, תדון אותי בצננים.
יש פירוש של רש"י שאומר, אין עם כלביא יקום, בחרי התנסה. מה רש"י אומר, אתם זוכרים? מישהו מוכן לפתוח לי איזה חומש לראות מה כתוב שם? אין עם כלביא יקום, בחרי התנסה, מה אתה מרגיש? צהל, מדליק את המנועים, לוחצים על הגז, אתה שומע את המנוע של ה-F-35, אין עם כלביא יקום, בחרי התנסה. הטנקים שועטים, כל הערבים בורחים, וואו. מה רש"י אומר, מישהו מוכן לקרוא? בוא בוא, קח את המיקרופון שכולם ישמעו, בוא בוא, בוא בוא, בוא תעמוד פה, כהן. תקרא, כולם ישמעו. אין עם כלביא יקום, כשהן עומדים משנתם שחרית, הם מתגברים כלביא וכארי לחטוף את המצוות, ללבוש ציצית, לקרוא את שמע ולהניח תפילין. מה קרה לרש"י, יא חרדי? מה קרה פה? זה מה שאתה אומר, אין עם כלביא יקום וכארי התנסה? לקום בבוקר, ללבוש ציצית, להתפלל. מה? זה העם כלביא יקום. לקחת את זה למקום הכי פרטי, הכי אישי. זה משהו לאומי, פה מדובר על המשיח. אם רש"י היה בתקופתנו, בוא תוכל כותב משהו אחר. אבל רש"י כתב, וזה מודפס, מה לעשות? צריך להתמודד עם הרש"י הזה. מה רש"י אומר לך? רש"י אומר לך, הפשט של הפסוק מתחיל בך. אין עם כלביא יקום, שעם ישראל מנצח את אויביו, אם אתה לא עובר את זה ברמה האישית שלך, זה לא יהיה בסוף. אם אתה לא קם בבוקר, לובש ציצית, אתה ברמה האישית, מתגבר, רץ אחרי המצוות, אריה ברמה הפרטית, אתה והוא ועוד וזה, אז נהיה אריה ברמה הכללית. אבל אם אתה לא אריה ברמה הפרטית, נוסח נכנע לבנות מדיין, no chance, אין סיכוי שתהיה אריה, אין עם ישראל, לא יכולת אריה ברמה הכללית. בסוף זה פוגע בכולם. אז ישבנו את רש"י. כן? בסדר? כן, לא? כן. אני רוצה לקרוא לכם איזה משהו שפשוט מאוד מסעיר אותי, מאוד חשוב. כותב את זה המאור עיניים בשם הבעל שם טוב. אחר כך ראיתי, כותב את זה גם הרבי מחב"ד, מדהים. אמר הבעל שם טוב, שצריך כל אחד מישראל לתקן ולהכין חלק קומת משיח השייך לנשמתו. חידוש מעניין. אומר לך הבעל שם טוב, וזה פירוש מדהים. כידוע לכם, הבעל שם טוב היה רוח משיח, נפש משיח. אז הוא אומר, זה לא תלוי רק בי. זה תלוי בכל אחד ואחד מבני החבורה, שצריך כל אחד ואחד להכין, לתקן ולהכין חלק קומת משיח השייך לנשמתו. כאן הודע שאדם הוא ראשי תיבות, אדם דוד משיח, שקומת אדם הראשון מסוף עולם ועד סופו, היה שהיו כלולים בקומת אדם הראשון כל הנשמות של ישראל, ומכיוון שבאדם זה אדם דוד משיח, אז בדוד גם היו כלולים כל הנשמות של ישראל, ובמשיח גם כלולים כל הנשמות של ישראל. זאת אומרת, דוד לא יכול לנצח אם לא כל עם ישראל קם יחד איתו. זה לא שהוא מנצח את גוליית במופע יחיד, אלא כל עם ישראל צריך אחר כך לשאוף רוח גבורה, להתגבר על הפחדנות שהייתה להם מהגולייתים האלה, ולהסתער על הפלישתים ולהניס אותם לחורים שלהם. כן? זה דבר כללי, זה לא דבר פרטי. ואדם הראשון על ידי החטא נתמעתה קומתו,
וכמו כנראה משיח, קומה שלמה מכל נשמות ישראל הכלולה מ-60 ריבו, כמו שהיה קודם החטא של אדם הראשון. זאת אומרת, יש ניצוץ משיח בכל אחד, שהוא צריך להתגבר, וגם לעתיד לבוא אותו דבר יקרה. על כן צריך כל אחד מישראל להכין חלק מכנת המשיח אשר חלק נשמתו, עד שיתוקן ויתכונן לכל הקומה ויהיה ייחוד כללי בתמידות במהרה בימינו. וזה הסיפור של אליהו, פנחס הוא אליהו. משהו מדהים, אנחנו קוראים בפרשה על פנחס הוא אליהו, מה פנחס הוא אליהו עושה? והוא מבין את העניין הזה. והוא מבין שכל מה שדיברנו על הנבואות העתידיות של דרך כוכב מיעקב וקם שבט מישראל, זה מתחיל בהתמודדות עם הפרט, שמכל פרט ופרט שלא נכנע ליצר העריות שלו, אתה יוצר את הכוח של עם ישראל, ואתה מוביל אותו בסוף לגאולה השלמה. זה אומר שכל אחד צריך להיות בחינת מלכות שבתוכו. אקרא לכם גם מה שכותב על זה הרבי, בשיחה משנת, שנת השנון א', פרשת נסו. ידוע שבכל אחד ואחד מישראל יש ניצוץ מנשמת משיח. כמרומז הפסוק, דרך כוכב מיעקב. הוא לא מסביר מה זה, אבל חשבתי. מה הכוונה? איך מרומז הפסוק? הפסוק אומר, דרך כוכב מיעקב וקם שבט מישראל ומחץ פאתי מואב. אז כולם מכירים את המדרש, את הגמרא, דרך כוכב מיעקב, שרבי עקיבא דרש את הפסוק הזה על מי? על בר כוכבא. והוא לא טעה, אלא כתוב דימה, עד שנהרג בהבנות. זאת אומרת, מכאן הרמב״ם למד הלכה למעשה, איך הדברים צריכים להתנהל, נכון? ומה הוא למד? האם בר כוכבא ניצח את הגוליית הרומאי בכוחות עצמו, לבד, במופע יחיד? לא, הגמרא מספרת שהיו לבר כוכבא לוחמים כאלה שהיו נושכים את הבוהן. את הבוהן, שזה, אתה לא יכול להחזיק חרב בלי בוהן. כדי ללמד שאתה לא נצליח בכוח הטכנולוגיה, הגבורה הפיזית. אמרו לו, חכמים, אתה עושה אותם בני מומים. אז הוא אמר, טוב, יעקרו ארז בלבנון, תוך כדי רכיבה על סוס. שזה גבורה, אתה רואה את הארז, אתה נבהל. איך אפשר לעקור אותו? אבל רבי עקיבא, בר כוכבא, לימד את לוחמיו גבורה אישית. הוא אומר לו, אתם רוצים לנצח? כל אחד ברמה האישית צריך לדעת להתגבר על המניות הפרטיות שלו. ואז, אמנם זה קבוצה אחת, זה שבט, אבל כוח המשיח שהיה בו מתגלה בכל אחד ואחד מהם, ובהתלכדות כל הכוחות כולם מנצחים את מלכות הרשעה של רומא. זה אולי מה שהוא מתכוון. כמרומה זה הפסוק דרך כוכב מיעקב, שקאי על דוד מלכה משיחה, וקאי גם על כל אחד ואחד מישראל, כיוון שבכל אחד ואחד מישראל יש ניצוץ מנשמת משיח, בחינת היחידה. שניצוץ מבחינת היחידה הכללית, נשמתו של משיח צדקנו. ולכן, על ידי גילוי מבחינת היחידה שבכל אחד ואחד מישראל מזרזים וממהרים ופועלים הגילוי מבחינת יחידה הכללית לבית משיח צדקנו וכו'. וזה אותם הדברים שראינו מקודם בשם הבעל שם טוב. שזה בסוף בתוכנו. מה זה אומר? אחי ורעי, אנחנו אחרי מאומות תשפ"א. היו מאומות, היו מאורות תרפ"ט, היו מאורות תרפ"ו, תפריסה דקבר, היו תפרש פי לפני 100 שנה, תפרש גם פ"א היה, ויש תשפ"א. מה נתגלה במאומות האלה? נתגלה מה שבר כוכבא ניסה ללמד, כן? ארור הגבר אשר שם בשר זרועו, ומן השם יסור ליבו. שקר הסיוס לתשועה ויכולו להימלט, צהל עם כל הכוחות שלו לא הכריע את
פראי האדם שמעבר לגבול. לא הכריע. לא בגלל שהוא לא היה יכול, אלא בגלל ש... אם אין עם העוצמה הצבאית, עוצמה רוחנית, לא מנצחים. אותו דבר, המשטרה הייתה יכולה לנצח את כל הפראי האדם הרוצחים, ולא ניצחה אותם. יכולה היום לנצח אותם בשמעון הצדיק, ולא מנצחת אותם. נצח אותם היום בלוד, לא מנצחת אותם. למה לא מחלק? כי לא שאין לה כלים, יש לה כלים. למה לא עושה את זה? כי יש חולשה רוחנית. וזה אומר שהיום צריכה לבוא עוצמה רוחנית מבחורי הישיבה פה, במקום הזה, שהם צריכים יחד כולם, כאיש אחד ולב אחד, לנהוג מלכות. בחורי הישיבה העיקריים, מלכות, מלכות, מלכות. משיח לא יבוא אם יבוא אדם אחד ויתפוס מלכות, שאין מנדטים מאחריו. זה לא הולך ככה. זה הולך בזה שכל אחד ואחד מאיתנו לוקח אחריות. זה נקרא מלכות. בגבורה, במלכות אישית, שמלך, שהמלכות, מה זה משיח? משיח זה מלך. יש הרבי מחב"ד כותב, ראיתי באיזה מקום, שהרמב״ם, שהוא כותב, אז הוא כותב בהקדמה שלו, שהוא כתב את הספר באופן שכל אחד ואחד יכול להבין אותו. במילים אחרות הוא אומר, זאת אומרת, הרמב״ם זה פשט, לא דרשות. פשט. כשהרמב״ם מדבר על מלך המשיח, אז זה לא בחינת מלך המשיח וזה, כמו שיש כאלה רצים לומר, שהרבי בעצמו הוא המלך. הרבי לא היה מלך. הוא היה גאון עולם, אבל מלך הוא לא היה. וכשהרבי כותב מלך, אז זה מלך. ולא דרשות של בחינות כאלה. אתה לא אומר בחינת ארץ ישראל, ואתה לא אומר בחינת מלך. מלך זה מלך. וארץ ישראל זה ארץ ישראל. וכן על זה הדרך, כן? הרמב״ם זה פשט. פשט, ברור שיש לו עומקים נפלאים, אבל הפשט, אתה לא יכול להתעלם מהפשט דבריו, או פשט דברי חז"ל, וזה פשוט. ומלכות פירושה, שאתה אומר, כשהוא אומר שבכל אחת, כל אחד מאיתנו מתגלה בחינת ניצוץ של מלך המשיח, זאת אומרת שכל אחד מאיתנו צריך להיות שרי אלפים, שרי מאות, שרי עשרות, כל אחד מאיתנו צריך להיות, לגלות את בחינת המלכות שבו, את כוח ההנהגה שבו, את כוח ההשפעה שבו. אז הרבי לימד את התלמידים שלו, שכל אחד שמגיע לאיזה מקום, הוא צריך להניק שם את הקהילה שסביבו. זה נקרא, מה זה, זה, זה עניין של שליחות, מה זה שליחות? שכל אחד אומר לו, כך אני עובד במקום העבודה שלי, אז אני לא בא מחתים כרטיס, שאת העבודה הולך הביתה, לא חביבי, יש לך אחריות רוחנית על כל מי שסביבך, זה גם הלכה אני חושב, הלכה, זה גם הלכה בשולחן ערוך, בגמרא, אבל הוא אומר, זה אתה לא, אתה חייב להיות, לקחת בחינת אחריות סביבך, והגמרא אומרת, כל מי שבידו למחות באנשי ביתו, נתפס לאנשי ביתו, באנשי עירו, נתפס לאנשי עירו, וכו'. כל אחד. אתה לא יכול להגיד, אני את נפשי הצלתי. כמו שמלך לא יכול להגיד, אני את נפשי הצלתי. אין דבר כזה. ואם אתה אומר שבחינת מלכות של משיח מתגלה בכל אחד ואחד מישראל, זאת אומרת, כל אחד ואחד מישראל, לקחת אחריות על סביבותיו, במקרה דנן, זה על צהל, מי שיכול, ועל המשטרה, מי שיכול, לבוא להסביר להם, לחנך אותם, להדריך אותם. ודיברנו על זה בעבר כבר. זאת אחריות, זה הבחינה של דרך כוכב מיעקב וקם שבט מישראל, ומחץ פעתי מואב וקקקוק. אנחנו היום נמצאים בדור הזה. אנחנו נמצאים בדור שעם ישראל יש לו את הגבורה, וברוך השם הוא מנצח את אויביו, וזה
גבורה כללית שמתגלה מתוך גבורה אישית של לוחמים, שכל אחד באופן אישי מתגבר על הפחד שלו, מתגבר על, על הססנות, ובאופן אישי כל אחד מתגבר, וכל אחד רץ, וכל אחד עושה שכיבות צמיחה ומתח וכו', ברמה האישית, אבל זה ברור לחלוטין שצהל לא מנצח ברמה האישית, אלא בהתלכדות הכוחות כולם, הם אלה שבסופו של דבר גורמים לנו לגרש את אויבינו ולהקות אותם שוק על ירך. אבל זה לא רק מבחינה פיזית, כי אם אתה רואה זה רק מבחינה פיזית, אז בסוף צהל לא מנצח. זאת אומרת, זה חייב להיות בחינה רוחנית של לקום בבוקר, ללבוש ציצית ולהתעורר וללכת למקווה אפילו במים קרים וכן על זה הדרך, להתגבר על ה... ברמה הפרטית הרוחנית על הקדושה, כמו שאליהו הנביא מלמד אותנו, פנחס ואליהו מלמד אותנו, שהוא לא פועל רק על זמרי בן סלו. מה שעושה פנחס זה משהו כללי על כלל ישראל, כלל ישראל במשהו, לא שמישהו אחד חטא, שזה גם דבר שצריך לטפל בו. רואה פנחס, הוא אליהו, שכלל עם ישראל נמצא באיזשהו רפיון רוחני בתחום הזה של עריות. והוא אומר, הוא לא אומר, אין לי סיכוי, הוא נשיא שבט, היא ראש אומות בית אב ומדיין, הוא, הם אלה שתופסים את השררה, גם פה, גם שם, מה אני יכול לעשות? משה ידיו רפויות, כולם לא, אף אחד, משה לא מצליח. אם משה לא מצליח, מה הסיכוי שלי? אין לי סיכוי. במיוחד שפנחס, כידוע לכם, לא נתכהן עד אותה שעה. זאת אומרת, הוא יכול בכלל להרגיש, אני כבשה שחורה. כל שבט לוי כהנים, כולם שם או כהנים או לוויים, אני, מה? כלום אני. נולדתי לא בזמן הנכון. אני בכלל... טוב, נו, יבואו הרציניים ויעשו. יבוא מי שצריך לעשות ויעשה. נו, אם משה רבנו רפו ידיו, אז מה אני אעשה? אבל למזלנו הוא לא אמר ככה. למזלנו הוא אמר, במקום שאין אנשים, דהיינו, במקום שמשה רבנו התעלמה ממנו הלכה, במקום הזה אני צריך לפעול. השתדל להיות איש, לקחת אחריות. הוא לוקח אחריות, וזה אליהו הנביא. כולנו מכירים את מה שכתוב בספרים הקדושים, שכמו שדיברנו מקודם על משיח, שניצוץ משיח מתגלה בכל אחד, אז גם ניצוץ אליהו הנביא מתגלה בכל אחד. באובנת הדליבה, במחשבת הלב, כמו שכולנו מכירים, מה זה, מה פירוש באובנת הדליבה? אדם במחשבת ליבו מתעורר איזו התעוררות פנימית רוחנית, שזה גילוי אליהו שלו. אז יש אחד שאליהו הנביא בא אליו ואומר לו, אהלן, שלום, שמי אליהו, אני אליהו הנביא, יש לי פה תעודה. זה אחד, זה אופציה א', ויש אופציה שהיא כנראה האופציה יותר שכיחה ומצויה, שזה גילוי אליהו שמתגלה באובנת הדליבה של כלל ישראל. ויש לי איזו הוכחה, לא רק מהזוהר, אלא מהרמב״ם. שהרמב״ם כותב שאליהו הנביא, הוא כותב בלוחות מלאכים, אליהו הנביא מגיע קודם קיבוץ גלויות, וקודם, איפה אליהו הנביא? לא ראינו אותו. התשובה היא, לא ראית אותו כי חיפשת אותו בעיניים הלא נכונות, במשקפיים הלא נכונות. אבל אם היית מסתכל על ה... אובנת הדליבה של כלל ישראל, אתה היית רואה אותו מיד. אתה רואה איך כלל ישראל מתהפך הלב שלהם. מתהפך הלב של כלל ישראל. מתהפך הלב שלהם, והם תופסים עוז וגבורה ועוצמה, וגם אנשים שאתה לא מצפה בכלל, אנשים שהיו על סף ההתבוללות, פתאום ממש רוח השם דיבר בי ומעטו לשוני, איזו עוצמה כללית ש... הם עושים דברים לא יאמנו, לא הגיוניים בכלל. וחפץ השם בידם מצליח. ואתה ממש מרגיש את הגילוי האליהו הזה שמתגלה בכל אחד ואחד.
אז מה דיברנו היום? הזכרנו את מה שכתב הבעל שם טוב על נשמת משיח שמתגלה בכל אחד ואחד, ועל כוח אליהו הנביא שמתגלה בכל אחד ואחד, שעל פניו זה נראה חידוש, אבל אם אתם מתבוננים בפשט הפסוקים, אז זה ממש פשט. וזה בפרשת השבוע. אין מהסיפור של דרך כוכב ביעקב וקם שבט בישראל, והוא מחץ פעתי מואב וקקר קור בני שת. אין ממה שקורה אצל דוד המלך, אין ממה שקורה אצל משה רבנו, שעד שלא כל כלל ישראל מקבל גבורה ונכנס לתוך הים, זה לא קורה. זה לא מספיק שמשה רבנו הוא גיבור לעמוד מול פרעה ולהגיד לו שלח את עמי. עד שלא כל אחד ואחד מישראל מגלה בתוך עצמו את הכוח הזה במשיכת עשה. עד שלא כל אחד ואחד מישראל מתגלה בתוכו הכוח הזה בכניסה לים סוף. זה לא קורה. וכשעם ישראל חוזר אחורה, אז למרות שמשה רבנו הוא גיבור גדול, עם ישראל נתקע במדבר 40 שנה, וכשעם ישראל חוזר לכוחות שלו, אז זה קורה. וכשעם ישראל נסוג בסיפור של בנות מדיין, אז זה נסוג, ועם ישראל מתחזק, אז זה מתחזק. בסוף זה לא רק הכוח שמתגלה באחד יחיד ומיוחד, אלא שזה מתגלה בכל אחד ואחד מאיתנו, אין מבחינת אליהו הנביא, אין מבחינת משיח צדקנו. אז אם אתם שואלים מה עושים בשלושת השבועות, זה מה שעושים. זאת הבחינה. והרב יאל ראיתי שמדפדף, יש לו פה איזה חידוש לומר לנו. אני קורא לכם שמונה קבצים. הנני רואה בעיניי אור חיי אליהו עולה, כוחו לאלוהו הולך ומתגלה, הקודש שבטבע פורץ גדריו, הולך הוא בעוצמה להתאחד עם הקודש שלמעלה מן הטבע, עם הקודש הלוחם את הטבע. לחמנו עם הטבע, יצאנו מניצחון. קיצור, יש פה תיאור ארוך, שזה ממש מה ש... הוא רואה? הוא רואה את אליהו הנביא? איזה כיף. אז לא דמיינתי דברים, יש לי איזה כתוב, הנה מודפס אפילו, עמוד פעבה ושמונה קבצים, שזה, איך הוא רואה את הכוח הזה מתגלה? בהתעוררות שבתוך כל אחד ואחד מאיתנו. זה דבר פלא גדול. פלא גדול. אגב, קראתי ספר, ממליץ לכל אחד מכם לקרוא אותו, המחותן שלי, הרב גרינברג, הוא הפנה את תשומת ליבי לספר הזה, מעניין, מרתק, מפליא, קוראים לו, שזו טוב את הכיסא, הרצל קריאה חדשה. כן, כך קוראים לספר, הרצל קריאה חדשה. כתב אותו רופא שיניים בשם דוקטור וייס, ועשה עבודה, מה זה עבודה של יקה, כן? עבר בכל היומנים שלו, בכל הכתבים שלו, בכל המכתבים שלו, זה, יש איזה מקום שהכל שמרו, וגילה דבר מרתק. כולם מציירים את הרצל כאיש חילוני וזה, הוא למד בבית ספר דתי עד, עד גיל 10, ובקיצור היה מאוד מחובר על הקודש, הפך מה שעיצבו את דמותו, כן? אבל אחד הדברים המרתקים שיש ביומן שלו, שהוא כותב שהוא לא מבין מאיפה הכוחות האלה מגיעים לו. הוא ממש מרגיש, הוא אומר, אני ממש מרגיש שזה מתפרץ בתוכי, אני לא יכול לעצור את זה, אני מבין שכולם רואים אותי משוגע, וחושבים שאני מחריב את כלל ישראל, והרבה מאוד אנשים ככה התייחסו אליו, והוא יושב הרבה מקורות ציטוטים שם בהערות בצד, מדהים לקרוא את זה, אבל הוא אומר, אני פשוט מרגיש, אני לא יכול לעצור. וזה כן, הוא היה גם באופן פיזי, הרב היה אומר, חולני וחלש, וגם האווירה שהוא חי בה הייתה אווירה של מתבוללים, של ממש רחוקה לגמרי, אבל הוא ממש הרגיש, הוא אומר שיש איזה כוח שדוחף אותו, והפלא הגדול ששנה, שנה אחרי שהבן אדם החליט לפעול, עיתונאי אלום שם מצרפת, הוא נפגש עם הקיסר, ואומר לו, חביבי, אני באתי בשם כלל ישראל
להחזיר את עצמנו, והמשפט, המשפט, המפתח המעניין ביותר, שהוא אומר שראיתי אותו כתוב בפרוטוקולים של קונגרס הציוני העולמי הראשון, כן? שהציונות היא שיבה ליהדות לפני שהיא שיבה לארץ ישראל. במילים מפורשות, בפתיחת הכנס, זה היה הכותרת של הדברים שלו, מדהים, לא כולם יודעים את זה. הוא נשאר עם זה. הוא מעניין, יש לכל אורך הספר. הוא אומר, ציירו אותו כפוקר, פורק עול, וציטטו איזה מילה מבהילה שהוא אמר, שהוא כתב, אפילו לא אמר אותה, על המחשבות שלו, על התבוללות של עם ישראל, שזו הייתה המחשבה הראשונית שלו, לצערנו זה מה שהיה באותו דור, אבל הבן אדם עשה תשובה, והוא הבין שהעיקר זה לשוב ליהדות. אגב, גם משה הס, אחד מבעלי התשובה, שגם הוא בהתחלה כתב, שהוא פורק כל עול, הוא חבר של מה, היה חבר של מרקס, אנג'לס קוראים לו, מהוגי הדעות הגדולים של הקומוניזם, שהוא חזר בו וכתב ספר, נקרא רומא וירושלים, הוא אומר, הדרך היא לא התבוללות, הדרך היא לא להיטמע בתוך המהפכה הקומוניסטית, הדרך היא ירושלים, ולחזור ליהדות ולתורה, למרות שהוא בעצמו גם כן, לא בדיוק שמר את כל תרי"ג מצוות, אבל הם הבינו שהשיבה לארץ ישראל עוברת דרך השיבה ביהדות. והפלא הגדול שזה בא מכוחות פנימיים מתפרצים לא הגיוניים, שבסופו של דבר הם חוללו את התהליך שאנחנו נמצאים בתוכו. יהי רצון שנזכה כול... רגע. כן, אז הרב יאל אומר שאי אפשר, מחר בערב הילולה של אור החיים הקדוש, אי אפשר להתעלם. אז הזכרנו מקודם את הבעל שם טוב, נכון? שאמר שהוא רוח משיח, שהוא נפש משיח, ושאור החיים הוא רוח משיח, ושהם ביחד התחברו, אז התגלה נשמת משיח. וניסו ולא עלה בידם, אז זה פלא גדול להבין, מה זה הדבר הזה? הוא באמת, אחד הדברים המופלאים של אור החיים הקדוש היה, שהוא לא רק בער בו לעלות לארץ ישראל ואמר, טוב, אז אני אעלה, אלא שהוא עושה מסלול ארוך ומיוחד, ועובר דרך איטליה, בתקופה של מגפות על ימין ועל שמאל, שכל המסע הזה, לא רק שודדי דם ושודדי יבשה, אלא גם סכנת נפשות, עם רפואה כל כך ירודה תברואה ירודה ובורות אדירה שהייתה בימיהם, הוא עובר דרך איטליה ומסתובב ממקום למקום, ומארגן קבוצה של אנשים שתעלה איתו לארץ ישראל. זאת אומרת, הוא לא רואה את זה כפעולה פרטית, אלא הוא גם כותב את זה בספרו, כי הגאולה תבוא בזה שחכמי ישראל יאירו את לב עם ישראל, וזה מה שהוא עושה בעצמו, כן? יעוררו את לב עם ישראל, והוא מעורר אותם בין בפועל ממש בהסתובבות ממקום למקום ובדרשות ובחיזוק הרוח וכו', וגם לארגן את העשירים שיתמכו בישיבה שהוא בונה בירושלים, אין בספרו, אין במה שהוא עושה, ובאמת אנחנו יודעים שהוא הצליח ומצליח ויצליח לעורר את רוח העם לתהליך שהוא בעצמו עשה אותו בפועל ממש. זה דוגמה למה שהזכרנו מקודם, על כך שאדם לא רק לוקח אחריות על עצמו, אלא ניצוץ מלכות, משיח, מתגלה בתוכו, והוא לוקח אחריות גם על אחרים. הוא לא אומר, אני את נפשי הצלתי, שזה בדיוק הפך מה שצריך לעשות. זה בדיוק חטא המרגלים, שאומרים, אני, יש לי עולם הבא, אני צדיק במדבר, הכל יהיה בסדר. לא, תפקידכם הוא לרומם את נשמת כלל ישראל, זה מה שהוא עשה, פי רצון שזכותו של האור החיים, וזכות הבעל שם טוב, וזכות המלכה משיחה שנולד מהחיבור שלהם, תביא את מלך המשיח במהרה בימינו, אמן ואמן.